עמוס, הייתי רוצה להשמיע לך את קולך 10 ימים אחרי המלחמה. The dawn has arrived for the Jewish nation who has for so many years been separated from its capital. השיחה מתחילה בשיחה סתמית, לאט לאט אנשים מתחילים לדבר על מה שעבר עליהם. יש איזה מועקה וכותבים בעיתונים לא נותנים לביטוי. אני גם אדם שלך, עוד הרגש, ככה כאן הייתה גבוהה להרוג את זה במדינה. מה כל אזרח, כל אדם הוא יש לך. אני סבור שהמלחמה הייתה נפשם במערכת הצודקת, אבל מזה והלאה היא הפכה לדבר שהוא איננו. כאילו אתה לוקח את היהודי הזה, את הערבי הזה, מושרש מכפרו, והופך אותו לפליט. שם במצור, או ילד רעי, ואחרי זאת, פעם נעשו כל המנדים, ואני צריך בני הקודש, ואני מוזיל לאנשים מסתכלים. חברה שלא מוכנה להגיד לעצמה את האמת, היא בבעיה. בבעיה. ידי מצב שבו לא צד אחד צודק ב-100% מהשני, ידי מצב שבו שני הצדדים צודקים ב-100%. אז מה, מצפוני צריך להקלות אותי כל הזמן, ואני צריך כל הזמן לבכות על זה שאני אינם פה? הרגשה שדיברנו אמת, אמת שאני עומד מאחורי הדברים. יש לי הרגשה שהמלחמה הזו חל אותם סיבוך כזה, שלנו קשה מאוד לצאת בזה.